עדויות. בסדר. אל תדאג. אמיר, עכשיו אנחנו אמורים לשים את המשחקים במקום. אני יודע, אני מפזר כדי שיהיה לי מה לסדר. שלום לכולם. היי, יאנה. אתם מוכנים? כמעט. הנה, זהו. עכשיו אנחנו מוכנים. ואני כבר מוכנה לשמוע מה הדבר המיוחד שקרה היום. מה? איזה דבר מיוחד? את לא זוכרת? ברני אמר לנו שהיום יקרה משהו מיוחד. נכון, כן, נכון, זהו. אבל מה כל כך מיוחד היום? לוח השנה מראה לנו איזה יום היום. אז אולי זה יעזור לנו. בואו ניגש לראות. כן! בשבוע יש, בשבוע יש, בשבוע שבעה ימים. בשבוע יש, בשבוע יש, בשבוע שבעה ימים. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. אני עוד לא רואה שום דבר מיוחד, אז בואו נמשיך לחפש. בשבוע יש, בשבוע יש, בשבוע שבעה ימים. שלום ילדים, איזה כיף לראות אתכם. ברני, נכון שיש לך היום יום הולדת? זה נכון מאוד אביב. ברני, בן כמה אתה? אני כבר גדול. אני בן שנתיים דינוזאוריות. מה? שנתיים דינוזאוריות? כמה זה בשנים שלנו? רגע אחד, 200 מיליון שנים. וואו, 200 מיליון שנים! יו, זה המון! ואתם אולי החברים הכי טובים שהיו לי בכל הזמן הזה. אתם יודעים, לכל אחד יש יום הולדת רק פעם בשנה. אז אנחנו חייבים לעשות משהו באמת מיוחד לכבוד ברני. כן. באמת, לא צריך. אפשר להכין קישוטים. כן. האמת היא שאני אוהב קישוטים. ואפשר לשחק משחקים. משחקים זה כיפי פופי. ואפשר גם לאכול דברים טובים. אני אוהב דברים טובים. ומתנות. ברני חייב לקבל מתנות. באמת לא, אתם לא חייבים. בואו נעשה לברני חגיגת יום הולדת שהוא לעולם לא אשכח. יש! יש, מסיבת יום הולדת לכבודי. נפלא. אני הולכת להביא את כתר ליום הולדת. כתר ליום הולדת? מה פתאום? אצלנו בכיתה, כל מי שיש לו יום הולדת חובש כתר על הראש. היום זה יום מיוחד בשבילך, ברני, אז אתה חייב לראות מיוחד. וואו, גדול. אבל אני חושבת שיהיה יותר מדי קטן בשבילך, ברני. ולי נדמה שזה יתאים לי בדיוק. בסדר. איזה כתר יפה. אני בטוח שעבדת מאוד קשה כדי להכין אותו. חכי רגע, אני עכשיו את כופף טיפה אליי. כן. וואו. טרה. רואים? מתאים לי בול. עכשיו אני באמת מרגיש כמו אחד שיש לו יום הולדת. יום אחד עוד תגיעו אולי לגובה שלי! כל יום צומחים עוד קצת לגובה, שאלת למה? אז גובה!
כולם עסוקים בהכנות. איזה יופי. מה אתן עושות? אנחנו מכינות קשתים לאהוב ההולדת שלך, פרלי. אלה שרשרות מזייף. יו, הספקתם כבר המון. וזה עוד לכל. נכון. יו, הייתי רוצה לראות איך זה ייראה בסוף. טוב, בואו נראה מה עושים היתר. או, יופי כפופי. מה אתם מכינים? גביעי גלידה מנייר? לא. אז מה זה? כובע האלה צאן המסיבה, רואה ברני? אני חושב שהכובעים האלה לא פחות יפים מהכתר שלי. רק תדאגו שיהיו מספיק לכולם. ברור. בסדר. ברני, עכשיו אנחנו רוצים להכין מתנות הפתעה ליום הולדת. מה, באמת? כן, אבל אם לא יהיו הפתעה, אם תראה אותם עכשיו. אז אתה מוכן לחכות קצת בחוץ? בסדר, אני אוהב הפתעות. כשהכל יהיה מוכן, נקרא לך. יופי! דנה. מה? אני לא חושבת שאני אוכל להכין מתנה מספיק מיוחדת בשביל ברני. בטח שאת יכולה, יש לנו כאן המון אפשרויות. מעניין איזו הפתעה הם מכינים לי. אני כבר לא יכול לחכות. ברני חייב לקבל באמת מתנה מיוחדת. מה אתם מציע דובי? מה לעשות? נו כבר, מתי הם יקראו לי? טוב, בואו נקרא לברני. ברני! אתה יכול להיכנס, בוא. סוף סוף, מה הולך כאן? איזה יופי. נפלא. תראו את כל הקישוטים, איזה יופי. זה מוצחן בעיניך? אוי, מאוד. כולכם הייתם גדולים. ברני, הלב הזה הוא בשבילך. איזה יופי. הלב הזה ממש מתוק. ברוסיה יש מנהג כזה, להכין לב מיוחד לכל מי שחוגג יום הולדת. זה מזכיר לי. כשסבא שלי היה נותן לי לב כזה, הוא היה אומר לי, ווט יאנה, ידיותי במוי סרצה. פירוש, הנה יאנה, אני נותן לך את ליבי. ומה יש בתוך הלב? את הלב ממלאים בהרבה ממתקים, ובהמון הפתעות קטנות ומיוחדות, ומכבדים את האורחים. אתם יודעים? בכל העולם חוגגים ימי הולדת, זה תמיד כיף. אפילו שבכל מקום חוגגים את זה קצת אחרת. וואו, ברני, אתה רוצה להגיד לי שאתה הכנת את כל זה? למרות שזה יום ההולדת שלי, חשבתי שלא יזיק אם גם אני אעשה משהו. ההוגה הזאת נראית ממש טעימה. צריך רק לקשט אותה. טוב, אז קדימה! קדימה! וואו! איזה יופי! נו, ברני, מה דעתך? היא משגעת! ברני, אני מקווה שלא אכפת לך שלא השגנו 200 מיליון נרות להוגה שלך. אני חושב ששני נרות זה ממש מושלם. טוב. ההוגה של ברני מוכנה. כל הקישוטים תלויים. המתנות מוכנות. האורחים כבר כאן. אז בואו נתחיל במסיבה. במה נתחיל? משחקי חברה. בובה, בובה. גם אני אוהבת משחקי חברה. יום הולדת שמח, ברני. גם אני יכולה לשחק. כמובן, בובה בום. בואו נשחק. איך אני ראשונה? בבקשה, ברני. צהוב, רגל ימין. יאללה. כחול, רגל ימין. בסדר. אדום, רגל שמאל. מה? כחול, רגל ימין. בסדר. ירוק, רגל שמאל. כחול יד שמאל, צהוב יד ימין. מה
הזנב. זנב בבטן. אני כל כך שמח שבאת למסיבת יום ההולדת שלי, בובה בורה. באתי מרחוק רחוק. באמת? אני הייתי צריכה ללכת מסביב לעץ, להתנדנת בנדנדה, לטפס על הסולם, לרדת במגלשה. באמת באת מרחוק. היי, הסיפור הזה מזכיר לי שיר כיפי של עוד מישהי שעשתה דרך ארוכה. בואו נשיר, בואו נשיר. בסדר, נשיר. תקיף את כל היער כשתבוא. היא תקיף את כל היער כשתבוא. היא תקיף את כל היער, היא תקיף את כל היער. היא תקיף את כל היער כשתבוא. היא תרכב על סוס או שניים כשתבוא. היא תרכב על סוס או שניים כשתבוא. היא תרכב על סוס או שניים. היא תרכב על סוס או שניים. היא תרכב על סוס או שניים כשתבוא. היא תרכב על סוס ברני את המתנות שלו. יאי! נפלא! כן, בטח. מתנות, רעיון טוב. ברני, תראה מה ציירתי. ציירתי אותך. יו, זה אני! דומה לי שתי טיפות מים. תודה, דנה. ומה זה? זה שיר שכתבתי במיוחד בשבילך, ברני. גדול! אני מאוד רוצה לשמוע אותו. בסדר, לברני, השושנה האדומה והוורד ורוד. לך השם הולדת, ואני אוהבת אותך מאוד. גם אני אוהב אותך מאוד, תודה. ומה זה? בבקשה, ברני, עשיתי את זה במיוחד בשבילך. אתה עשית את הדינוזאור צעצוע הזה? דינוזאור, אני עשיתי רק את העניבה. וזאת עניבה ממש נחמדה. תודה, אמיר. בבקשה. ברני, הכנתי את הפרח הזה מנייר במיוחד בשבילך. אני מקווה שתאהב אותו. ברור שאני אוהב אותו. זה אולי הפרח הכי יפה שראיתי בחיים. תודה, יאנה. בבקשה. עכשיו אני. לבובה בון יש מתנה בשביל ברני בתוך הסמיכי. בואו נראה מה זה. מה זה יכול להיות? איזה מין מתנה זו? זה חיבוק. חיבוק לברני. והחיבוק הזה הוא גם בדיוק במידה שלי. תודה, בובה בון. על הדבר. מזל טוב, ברני. הנה, זה משהו מיוחד. תודה, אביב. טוב, בואו נראה מה יש לנו כאן. זה הבובטובון של אביב. הבובטובון. יו, אני לא מאמין. הוא דובי, טוב, אתה תאהב אותו. אביב, מה שבאמת הייתי רוצה, שהדובי יישאר שלך. אבל ברני, רציתי לתת לך מתנה מיוחדת. אני אגלה לך סוד, אביב. מתנות זה נחמד, אבל מה שחשוב זה שאתה יודע שאוהבים אותך. ותודה רבה שנתת לי אהבה במתנה. אתה מתכוון שנתתי לך מתנה מיוחדת? כולכם נתתם לי מתנות מיוחדות, בגלל שאתם החברים שלי, וכל אחד מכם הוא מאוד מיוחד. אז בואו נשאיר! כל אחד
אחד, כן כל אחד מיוחד, כל אחד בפני עצמו. אחד אין שני לו בעולם כולו, כל אחד בדרך שלו. לא, אין כמוך, כמוך, אין אחד כמוך, כל אחד הוא מיוחד מאוד. לא, אין כמוך, כמוך, אין אחד כמוך, כל אחד הוא מיוחד מאוד. אין כמוך כן אתה חשוב, אין לך כאן חושבי, אז בוא תשמח אבל אל תשכח שאנחנו אוהבים. לא אין כמוך, כמוך, אין אחד כמוך, כל אחד הוא מיוחד מאוד. לא אין כמוך, כמוך, אין אחד כמוך, כל אחד הוא מיוחד מאוד. כל אחד הוא מיוחד מאוד. נכון? גדול, יו, אני כל כך מאושר, לא הייתי יכול לבקש יותר מזה. איזה יפי. מי רוצה עוגת יום הולדת? אני! משגע. אבל איך נדליק את הנרות? תרשי לי. וואו! איזה קסם! קדימה! יום הולדת לך, זהו יום של שמחה. יום הולדת לבני. יום הולדת לאף דינוזאור לא עשו מסיבת יום הולדת כזאת. איי, כמה שאני אוהב את זה, נפלא. ברני, עכשיו תביע משאלה ותכבה את הנרות. המשאלה שלי היא, יש לי אחת, שתיים ושלוש. ברני, מה הייתה המשאלה שלך? אתה חושב שהיא תתגשם? אני חושב שהיא הולכת להתגשם כבר עכשיו! אני שמח שהבאתם את החברים והאחים שלכם! סלונים! תודה! מי רוצה פרוסה גדולה שנוקה? היא נראית כל כך טעימה. תראו, נשארה עוד פרוסה אחת. של מי היא, ברני? אני שומר את הפרוסה הזאת לעוד חבר שלי. למי? אני אספר לכם בסוף. זה היה טעים! אני כל כך מאושר. זאת מסיבת יום ההולדת הכי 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 טובה שהייתה לי. תודה, חבר. הכי הכי טוב שהיה לי. תודה, דנה, תודה. בשבילי, בשבילך, יש חבר אז יש שמחה. יד ביד ביד, אף אחד כאן לא לבד. זה את זה נוהב לעד. יום הולדת שמח!
טוב, תודה רבה, תודה. אני אוהבת אותך. אז מה היה לנו היום? שלום לחברים שנהנו מאוד. שיחקנו בין השיעורים, הספקנו גם ללמוד. אוי, תודה שבאתם למסיבת יום ההולדת שלי. אני כל כך שמח שהייתם איתי. זוכרים ששמרתי את פרוסת העוגה הזאת לחבר? שמרתי אותה במיוחד בשבילכם. השתמשו בדמיון שלכם ותדמיינו שאתם אוכלים אותה עכשיו. הייתה לי מסיבת יום הולדת מיוחדת רק בגלל שהייתם איתי. תודה רבה, ותזכרו, אני אוהב אתכם. להתראות, ביי ביי.